שבתות וורשתם את הארץ, כלומר כיבוש הארץ. וורשתם, זה לא במובן של לקבל ירושה, אבל פי שכמובן הארץ הזאת ירושה לנו, אלא וורשתם זה במובן של כיבוש בנשק. אם הגויים רוצים לתת לנו את הארץ הזאת בלי שנצטרך לכבוש, נשמח מאוד. אבל אם הם לא רוצים, אז צריך לכבוש. מלחמת השחרור, מלחמת כיבוש הארץ וכולו. מצוות ארץ ישראל מתחלקת לשלושה חלקים. א', הרמב"ן מסכם כל זה בהוספות לספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה, שכחתי ו'. א', כל יהודי חייב לגור בארץ ולא בגלות, מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. ב', כל צריך לא להשיח מקום בארץ הזאת לשממה, צריך לבנות בתים ולנטוע כרמים, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ. ואסור להניח מקום אחד ממנה בידי הגויים, מה שנקרא כיבוש הארץ, או ירושת הארץ, או הורשת הארץ. שלוש מצוות אפשר לקיים ישיבה בלי שני אחרים, אפשר לקיים יישוב בלי לגור, הברון מרוטשילד. אפשר יישוב בלי שני אחרים, אפשר כיבוש, אי אפשר לעשות כיבוש בלי להיות, אבל אפשר לעשות כיבוש בלי ליישב, אחיזה צבאית. צריך שלושתם. יש חידוש של רבי יהושע מקוטנה ושל רבי צדוק הכהן, שאם אין כיבוש אין ישיבה. יש מצווה לשבת במקום כבוש, כמו שכל עם יושב בארצו שלו ולא תחת שלטון החוקים הטורקים והבריטים ולא יודע מי, אבל זה דת יחיד. הרמב"ן למשל לא אומר לא מצווה לעלות לארץ, מצווה מצווה. אלא ברור, אם יש לך ישיבה בלי כיבוש, חסר לך כיבוש. זה ברור. ברור שישיבה בכבוש זה יותר מאשר הישיבה בלא כבוש. ברור. כל הדר בחוץ לארץ כעובד עבודה זרה, שנאמר כי גרשוני היום מסתפר בנחת השם, לומר לך עבוד אלוהים אחרים. וכי מישהו אמר לדוד לעבוד אלוהים אחרים, אלא הוא היה צריך לברוח לחוץ לארץ, ולכן זה כובד עבודה זרה. קושיה, הוא לא היה בחוץ לארץ, הוא היה בגת, קריית גת זה ארץ ישראל, אבל זה היה תחת שלטון פלישתים, לכן זה כמו חוץ לארץ. רבי יהושע מקוטנה קיבל שאלה מאדמו"ר מקוצק פילוב, נכדו של אדמו"ר מקוצק המפורסם. יש לו רעיון: כל יהודי ישקיע כסף והברון מרוטשילד ישקיע דולר נגד דולר, ויעלו לארץ 1,000 חסידים. זה רעיון טוב,
הוא אומר לא, זה לא מצווה, אין מצווה לעלות תחת כיבוש, אבל אני מודה שזה מצווה גדולה, זה לא מצווה וזה מצווה גדולה, כי על ידי שנתיישב בארץ תבוא הגאולה ובסוף נכבוש בסוף הכל. זה נקרא בהלכה מכשירי מצווה. הוא מביא דוגמה, אדם זרע, קצר, דש, לש, עפה, מצא ולא אכל, אז חסר לו העיקר, אבל זה מצווה גדולה, כי מתוך ההתעוררות לציון זה התחלת הגאולה וכו'. אבל אמרנו זה דת יחיד, הדין הפשוט הוא שיש זה וזה וזה. כמובן, אם יש לך ברירה אם לגור בארץ ישראל תחת שלטון ישראל או בארץ ישראל תחת שלטון פלישתים או לפלישתים או מצרים לטייל בסיני, אין שאלה. עכשיו המצווה הזאת של כיבוש הארץ היא המצווה היחידה בתורה שנכנסים לה לכתחילה במסירות נפש. כל התורה כולה אלה המצוות שיעשה אדם, אותם אדם וחי בהם. סכנה, סע לבית חולים. סכנה, תאכל ביום הכיפורים. אמנם יש גם מצבי גזירה ושמד והרי כבר יעבור, אבל גם המצבים האלה אדם לא מכניס את עצמו למצב, אלא אם הוא נקלע למצב, אז הוא לא בא ואומר שלום, אתם זורקים לאש, מי שלא רוצה להתנצר, כן, אז באתי. אתה מטורף, אדרבה, תופסים אותך, ברח, נוס. אבל כי חייל אין ברח, נוס, הוא בא לכתחילה למצב של מסירות נפש. במובן הזה חייל, כן? למה חייל לא צריך לברוח מהחזית? אתה שואל למה שחייל, אני לא מבין, אתה שואל למה שחייל לא יברח? למה צריך להיכנס לפיקוח נפש? למה חייל צריך להיכנס לפיקוח נפש? או כל עם ישראל. למה כל עם ישראל צריך להיכנס לפיקוח נפש? כדי לכבוש. לכבוש זה הסתכנות. זה לא לכבוש בזום. אם אני אומר לכבוש, כל אחד מבין שכשהולכים לכבוש, מסתכנים. אלא אם כן, האויב, אפשר לשחק איתו בשחמט או משהו כזה. אם אפשר בלי פיקוח נפש עדיף, ודאי עדיף, עדיף להרוג את האויב ולא שהוא יהרוג אותנו, אין פה שאלה, לא חייבים להיהרג, ודאי שלא, אבל אתה נכנס לסכנה, זה לא ככה שאתה בטוח שרק תהרוג אויבים והם לא יהרגו אותך, יש סיכון במלחמה, ברור, לא צריך להסביר את זה. ולכן חייל שנהרג זה מסירות נפש גבוהה, יש 4-5 מדרגות בלמות, יש אחד הוא מת, הוא זקן, הוא חולה, הוא מת, טוב. יש אדם שנרצח על ידי שודדים, לקחת את כספו, תשובת החתם סופר, המוות טרם זמן מכפרת לו על עוונות. יש יותר מזה, נהרג כי הוא יהודי בשואה, אתה יהודי, כן, הורגים אותו, גם לא שואלים אותו אם הוא יהודי, יודעים שהוא יהודי, הורגים אותו, זה יותר, הוא לא נהרג על ידי שודד בשביל הכסף, הוא נהרג כי הוא יהודי.
יותר מזה, תנשק את הצלב, תתנצר, או נזרוק אותך לאש, תזרוק אותי לאש. זה יותר גבוה. והכי גבוה, זה החייל, שנכנס בסכנה. אני לא יודע, אתם שואלים שאלות כאילו אתם לא יודעים שצבא זה מסוכן. מה שנכון הוא, שברוך השם, צבא לוחם טוב. אבל בכל זאת נהרגים אנשים. נהרגו מאז התחלה שיבת ציון בטרור ובמלחמות 21,000. מלחמת השחרור, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת ששת הימים, נהרגו אלפים. זה לא ככה שזה מלחמה. זה נוח. לא כל מי שנהרג היה במלחמה, הרבה זה דרך פיגועים. זה אותו מדבר. לא, זה אותו דבר. מה זה משנה עם מדים, בלי מדים? כולנו זאת חיילים בלי מדים. שיר הלחי או האצ"ל, לא זוכר. לא משנה אם יש לך מדים או לא. אחרי מלחמת השחרור, ספגנו כמה תבוסות עם הערבים. הסיבה לכך הייתה כפולה. א', עלו לארץ הרבה יהודים, ברוך השם, עם מוטיבציה צבאית יותר נמוכה. ב', נרדמנו בשמירה, היינו כל כך שבעי רצון מהניצחון ששכבנו על זרי דפנה. משה דיין, הרמטכ"ל, אסף את כל האלופים וכל מנהיגי הצבא ואמר, מהיום לא חוזרים מפעולה צבאית בלי 50% הרוגים. הזדעזעו, התווכחו איתו שעה וחצי, אמר, לאור דבריכם, הנני מחליט שלא חוזרים מפעולה צבאית עם פחות מ-50% הרוגים. ומאז ניצחנו בכל הקרבות. ברוך השם, לא היו 50% הרוגים. אבל אם אתה הולך שם עם צמר גפן, עטוף בצמר גפן, כך יהיה אפשר להילחם. האם גם עלייה, זאת אומרת ישיבת הארץ, ביישוב הארץ, צריך להסתכן? ספר הכוזרי, למה אתה עולה לארץ? זה מסוכן. א', זה לא מסוכן. ב', גם אם זה היה מסוכן, זה לא מסוכן יותר מחייל. כלומר, כמו שבמלחמה נכנסים לסכנה, למה לי על הארץ? לא סכנה כמו מלחמה, אבל גם נכנסים לסכנה. ומעשה מובא בפתחי תשובה על שולחן ערוך אבן העזר ע"ה, בשם שוט שכחתי, אנשים רוצים לעלות לארץ. והרבנים בקהילה אמרו לא, זה מסוכן, אל תעלו, הנסיעה מסוכנת. ואם אתם רוצים להתעקש לעלות, תעלו, אבל בלי הילדים, אל תסכנו את הילדים. שאלו רב גדול, אמר, תראו, א', הנסיעה לא מסוכנת, ב', מה שמקבלים מחלת ים, הילדים לא מקבלים מחלת ים, אבל מה אתם שואלים רבני יבשה? אני גר בנמל, תשאלו רבני ים ולא רבני יבשה. אנשים כל הזמן נוסעים פה, אני רואה ילדים, מבוגרים וכולו וכולו, זה לא מסוכן. מובא בפתחי תשובה שם, יש אנשים אומרים אסור לגור ביהודה ושומרון, מסוכן. איפה אתה גר? בני ברק. אל תשאל רבני בני ברק,
תשאל רבני יהודה ושומרון. אסור ללמוד בישיבת עטרת ירושלים, זה מסוכן ברחוב. אל תשאל, תשאל רבני הרחוב, רבני הישיבה. על כל פנים, גם אם זה היה מסוכן, רגע, רגע, הוא מסתכן, ומה עם הילדים? הולך יחד. הוא מסתכן, הילדים מסתכנים. הוא עשיר, הילדים עשירים. הוא לומד בישיבה, מרוויח חצי גרוש, הילדים אוכלים חצי גרוש. זה ככה זה הולך. לא מוצא חן ביניכם, ילדים, אל תיוולדו. להורים האלה, נו מה אתם רוצים? הוא מעשה בעיר הקודש ראש פינה. מחלה, מלאריה. מתו, מתו, מתו. במיוחד ילדים. בית הקברות, מצבה קטנה, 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 קטנה. החבר'ה נשברו. וההורים שלהם ברומניה כתבו להם, אתם מטורפים. אתם הורגים את הנכדים שלנו. אתם מתעקשים להיות שם, אבל תשלחו לנו את הנכדים בחזרה. נשברו. הרבנית, שהייתה אברכית צעירה, אספה את כל האנשים לבית הכנסת, פתחה את ארון הקודש, ואמרה, אני נשבע על הספר תורה הזה, שאני לא עוזבת את הארץ. כל האנשים נשבעו, אז גם הגברים נשארו. עכשיו ראש פינה, זה גן עדן, זה לא זה. מסירות נפש, על עלייה על הארץ. מסירות נפש, על יישוב הארץ. יותר מאשר עלייה. פתח תקווה. היו מחלות, זה חרדים הקימו פתח תקווה. זוכרים את השיר, בבוקר... לך, בשנת תרלך. לך. בשנת תרלך. בשנת תרלך, וזה... זה חרדים. מתו ממחלות. השכונה מעבר לדואר המרכזי. איך זה נקרא? אחד לא יודע. זה היה מסוכן. זה חרדים הקימו. מהשערים. זה חרדים הקימו. זה היה מסוכן מאוד. פוגרומים בשנת תרפ"ט עלו 20,000 ערבים לשחוט כל מאה שערים, ובראשם ערבי מנהיג עם חרב לוהדת בשמש וצועק יטבח על יהוד. שם עמדה של הפלמ"ח 20 חבר'ה, מה יכולים לעשות? עברו על יד תחנת קמח, יצאו שני חרדים, אחד שלף אקדח, ירה, הרג את ראש הכנופיה. השני הוציא מן הכיס רימון, זרק אליהם. התחילו לברוח. ושני אלה רודפים אחריהם. הוא יורה והוא זורק רימונים. אבל יותר ממה שהם הרגו, הערבים הרגו אחד את השני. כי דרכו אחד על השני. זה כתוב בספר האיש על החומה. ספר חרדי על תולדות הרב זוננפלד. אבל לא כתוב השם של מי שירה. אגב, כדי לשלוף אקדח ולהרוג, זה רק בסרטים. אבל הוא היה קלאי בצבא רומניה. לא כתבו שם את השם, פחדו. אחר כך יצא ספר, דור תהפוכות, גם סיכום על הספר הזה, זה מי שירה, זה היה הרב פישר. שהיה אביו של הרב שלמה פישר, רב חרדי, לפני כמה שנים נפטר, והרב יעקב ישראל פישר, ראש העדה החרדית. רופא ההגנה כתב זיכרונות. הוא אומר, חרדים באו והתגייסו. הם היו מרמים כדי להתגייס. כדי להתגייס היה צריך להיות בין גיל 16 ו-40. ראיתי שהם מרמים, שמתחת לגיל 16 ומעל גיל 40. העלמתי עין. הסתכנו במלחמות. לפעמים מישהו מת, אומר האדמו"ר, אני הולך לניחום אבלים. מה הרב הולך לחילוני הזה?
הוא היה המפקד שלי בהגנה של האדמור הזה. חרדים הלכו לצבא, למלחמה, הסתכנו. אם כן, מצוות יישוב הארץ מסתכנים לכתחילה בצבא, כיבוש הארץ, פחות יישוב הארץ, פחות ישיבת הארץ. חרדים הלכו, אחר כך אמרו לא, לא, ביטול תורה, ביטול תורה. אני לא מבין את זה, אבל זה לא הנושא שלנו. מלחמה, אבותינו היו אנשי מלחמה, אברהם אבינו איש מלחמה, הלך למלחמה עם 13 וכולו חיילים, כבש 4 מלכים, איש מלחמה. יעקב אבינו איש מלחמה, ותהי חיטתם בכל הערים אשר סביבותם, איש מלחמה. משה רבינו איש מלחמה. מתי הוא התגייס? בגיל 120, אה? והרג את אוג מלך הבשן. הוא בעצמו איש מלחמה. יהושע בן נון, ראש הסנהדרין, ראש הצבא, איש מלחמה. עתניאל בן קנז, תלמיד חכם הכי גדול, איש מלחמה. כולם היו אנשי מלחמה. גם מי שלמד בישיבה, אדרבה. מי שלמד בשיעור א', היה חייל. שיעור ב', נמקף. שיעור ג', סמל. לכן על הראש ישיבה, רמטכ"ל. מה עם נשיא? מה? מה עם נשיא? מה עם? נשיא הישיבה. נשיא הישיבה, שר הביטחון. וכן, אבותינו היו לוחמים. אחד ראש הסנהדרין, איך קראו לו? דוד, לוחם. יש אומרים, יש אויב צריך לומר תהילים. ודאי צריך לומר תהילים. איך אומרים ביידיש? תהילים וגם טילים. טילים זה טילים. גם ביידיש תהילים אומרים טילים. גם טילים וגם טילים. זה לא סותר. היו אנשי מלחמה. כולם היו אנשי מלחמה. עם החורבן זה נחלש. החשמונאים היו כהנים, כהניך הקדושים, אנשים קדושים, אנשי מלחמה. רב, למה זה לא שיקול שלמרות שבאמת, לפי המצב האידיאלי, גם לומדי תורה צריכים להתגייס, אבל אם צריך להעמיד את התורה, וזה המשימה היום, למה זה לא שיקול שלא להתגייס משהו? כי הניסיון מראה שרב חרדי שלא הלך לצבא, ורב ציוני שהלך לצבא, באותו גיל הם באותה רמה של תורה. בסדר? זה אומנם מאוד מפריע להם, אבל עובדה. אותה למדנות, אותו דבר. דיין שהיה בצבא, לא סתם אני אומר שזה תיאורטי, ודיין שלא היה בצבא, באותו גיל, אותה חוכמה. שאלתי את כבודו משהו? לא. עובדה, מה? יכול להיות שדיין שהיה בטרור יותר מהדיין שלו. יכול להיות שהוא יותר. רק יכול להיות. מה? רק יכול להיות. יכול להיות. אז הם יודעים את זה, הם רואים את זה. זה לא קשור. מה, ראשי הישיבות הציוניות שהיו בצבא הם פחות מראשי הישיבות הלא ציוניות? מה פתאום? יום אחד נסעתי באוטובוס, ישב הילדי חרדי, הוציא ספר שאני כתבתי, לא זוכר מה לכל צניות, אומר לי, תראה, תראה, כלומר, אתה מזרוחניק, תראה מה ההלכה. לא רציתי לומר לו שזה אני, כדי לא לבייש אותו. הוא לא יודע שהמחבר, אני יודע, אנשים הוציאו הוצאה מיוחדת,
עם עטיפה חרדית ובשינוי השם שלי כדי שזה יתפשט שם. גם הוצאתי ספר, לא זוכר כמה ספרים ביקשו ממני רשות לשנות את העטיפה ואת השם כדי שיגיע לחרדים. וזה אמר בדלי. כולם יהודים. אם כן, כולם היו לוחמים. אבל אנחנו הולכים למלחמה לא כמו הגויים. הגויים זה מתוך מאוויים תוקפניים שרוצים לפרוק אותם. ככה זה כל הצבאות. לא מדבר על יפנים וזה, גם אמריקאים. ויתרחי וייטנאם היו אכזריים שם, אפשר לתאר. גם מלחמת עיראק, חיילים אמריקאים אכזריים, גם חיילות אכזריות. אנחנו לא, אנחנו עדיני נפש וזהו. יום אחד קצין גבוה בצה"ל אמרו ברדיו, הוא נכנס לתוך הבית וכבש וירה וכולו. למחרת הוא חזר לישיבה מהמילואים, הלך לשאול שאלה את הרב דוד כהן, רועד מפחד. אנחנו אנשים עדינים. אצל הגויים כל מחנה צבאי צמוד לו בית זונות. פה יש דבר כזה? לא. הוא חוזר הביתה, אומר לאשתו, לך לשטוף כלים, כן. זהו. יום אחד הייתי במילואים במחנה ג'יפטליק, זה על הירדן, מול מחנה צבאי של ירדן. אתה תצפיתן, כן המפקד. אתה מסתכל עם משקפת ורושם את הכל, כן המפקד. אני רואה במשאית שופכת זונות לכל האוהלים. בא רכב יוקרתי, יוצאת זונה יוקרתית בשביל אוהל קצינים. זה לא סתם כמו בישיבה שיש אוכל לחבר'ה ולרמים אוכל וכולו. מה אני יכול לעשות, מסכן? אני רושם את הכל, כל הזבל הזה. יש דבר כזה בצהל? מה פתאום? אנחנו אנשים עדינים. ומעשה בסגן אלוף, סגן מפקד חטיבה, שהיה רם בישיבה הזאת, הרב אבירונסקי, אחר כך הרב ראשי לצהל. יום אחד הוא הגיע לבסיס, הוא אומר השין ג', אתה הרב הצבאי? אומר לו, אני מפקד כל היחידה. הוא לא נראה ככה, הוא נראה חנון וזה. מה זה קשור? אנחנו צבא עדין. אני הייתי בצבא בחוץ לארץ. החיילים הקרביים, יחידות הקרביות, הצנחנים, פירי אדם, פירי אדם אלה. גסים, שפילים, צמאי אדם. לא מדבר יחידות אחרות. החיילים הקרביים. אדם, החייל, אדם עדין. אס-אמס. תפסנו בית של מחבלים בלבנון. ואנחנו מתמקמים שם בלילה, האם מותר לי לשים את הממלא של הטלפון בחשמל? כן, ככה החלטות האום, שהסכמי ג'נבה, הסכמי ג'נבה שזה מותר. למחרת הוא אומר לי, שולח לי, לא יכולתי נפשית לעשות את זה, השארתי כסף. אתם מבינים מה זה החייל הישראלי? עדין נפש וכל... הוא לא אלים. אלא חייבים. חייבים, חייבים. מה נעשה? הלוואי ולא היינו חייבים.
אנחנו לא מחפשים. אבל אם צריך, צריך. כל אבותינו היו חיילים. האחרונים, החשמונאים. אחר כך, מה, לא הייתה ברירה? מה אפשר לעשות? קושיה. איפה כתוב בתורה? מצווה ללכת לצבא. יאמר השם משה לאמור, דבר אל בני ישראל, אמור להם. כל אדם מישראל, גם תלמיד ישיבה, ילך לצבא. אין פסוק כזה. אומר רבינו הרב סיודה במאמר למצוות הארץ. מאמר מעניין. החרדים פרסמו בשם הרב קוק לא ללכת לצבא. הרב קוק אמר דבר כזה? כן, יש איגרת של הרב קוק לא ללכת לצבא הבריטי. יראו לרב סיודה, נורא כעס, כתב מאמר, שקרנים, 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 שקרנים. מה זה קשור לצבא הבריטי? אמר הרב שר ישוב כהן, זה לא מספיק לכתוב שקרנים, שקרנים. צריך לכתוב מאמר למה חייבים ללכת לצבא, כולל תלמיד ישיבה. הוא אמר בסדר, אבל מי ידפיס? התחילה מלחמה. אין בית דפוס פנוי. אמר אני אדבר עם בית הדפוס של ההגנה. אתם מוכנים להדפיס? כן. הדפיסו חוברת קטנה, פורמט כיס, למצוות הארץ. כתוב, יצא לאור בכף ח' באייר, יום עלותו לארץ של אדוני מורי הרב וזה וזה. הוא אומר, היום הגדול, כף ח' באייר, הוא אומר, אל הארץ. טוב, בינתיים העיר העתיקה נפלה בשבי, הרב שר ישוב כהן בשבי, אחר כך חזר מן השבי, חולה לגמרי, בא הרב צור לבקר אותו בבית חולים, אמר, יש לי מתנה בשבילך, החוברת. הראשונה שיצא בדפוס, שאמרתי בשבילך, הנה חובר. ושם הוא אומר שהמצווה ללכת לצבא היא לא רק מצווה אחת, אלא שלוש מצוות. א', פיקוח נפש של היהודים, מצווה להציל יהודים, לא תעמוד על דם רעך, אתה חייב להציל. האם כדי להציל יהודי אני צריך להסתכן? מחלקת הפוסקים. הרב ציודה פוסק שכן. מביא הוכחה מן הרמב״ם. כי הרמב״ם אומר, כל מי שיכול להציל ולא יציל, עבר לא תעמוד. מה זה יכול? אם הוא לא יכול, אין שאלה, לא? התנאי היחידי, יכול או לא. וגם הרמב״ם שינה. כי כתוב, ראה חברו טובע בנהר, הרמב״ם בים. יותר מסוכן. הפוסקים שפוסקים שכן, מתבססים על ירושלמי. אמרו החכמים, הרב הזה נתפס על ידי האויבים, אפשר להכין לו תכריכים. אמר יש לקיש, אני הולך להרוג או להרג. באמת הלך, הרג, הציל אותו. אז אתה רואה שמסתכנים. אבל בי שזה מחלוק. אבל ככה הוא מכריע. ב', להציל את ארץ ישראל. מצוות כיבוש הארץ. זאת אומרת, דיברנו על זה. שלישית, קידוש השם. האויבים, מכים אותנו, הורגים אותנו, משפילים אותנו, חילול השם. אנחנו מחזירים להם, כף על ירך, קידוש השם. לא חומד, זה לא רק מצווה אחת, זה שלוש מצוות. קושיה על הרב סודה. אבל למה לא כתוב בפירוש? מצווה, זה נכון, מצוות לא תעמוד רבך, נכון. מצוות כיבוש השם, נכון. כיבוש השם, נכון, אבל למה כתוב מצווה ללכת לצבא? תשובה, חקירה ידועה. האם התורה ניתנה למטומטמים
לא מוסריים, או לאנשים נורמליים מוסריים. אדם מוסרי נורמלי צריך להסביר לו שצריך ללכת לצבא. אז זה פשיטה. למה להקרא? אומרת הגמרא. סברה. אתה חושב שאפשר להתקיים על פני כדור הארץ בלי צבא? אתה חושב שאפשר לחיות בלי צבא? אתה חושב שלא יאכלו אותך חתיכות חתיכות? ודאי שצריך צבא. טוב, בגלות אין ברירה. מה אתה יכול לעשות? אף על פי שהיהודים בבבל הקימו מיליציות. מובא אצל הגאונים. מיליציות, איך קוראים לזה? הגה. הקימו מיליציות. מכירים את הגמרא? יוצאים על הספר בשבת גם להציל מן הגויים. איך כתוב? מה? על תבן וקש. איפה זה כתוב? בנהרדיה. היה לנו צבא קטן בנהרדיה. כמובן עם אישור השלטונות, הכל. אפילו שם צבא כיס. ובכמה גלויות היה לנו צבא קטן. באישור הצבא הגדול וכו' וכו'. זה מילתא דפשיטא. לא צריך טוב. או צבא, או למות. אין חוכמות. הרבה פעמים דברים פשוטים, התורה מדברת עליהם כדי להוסיף בהם קדושה ולתת להם רמה אלוקית. אז אולי הצבא אצלנו זה לא רמה אלוקית, אלא זה אנושי פשוט. לא. לפי זה. זה מורכב משלוש מצוות. גדולות, תל דברי אחד. אבל אומר בפירוש, אדם שלא הולך לצבא, בעברית מדוברת, לא סופרים אותו. כמו שכתוב. וכל המפקדים בתורה, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. אז זה כתוב בתורה. אבל זה כתוב כמיתה לפשיטה, נו. מבין 20 שנה וכל יוצא צבא. אז רגע, אי אפשר ללמוד בישיבה בגיל 21? אל תדאג, יחכו לך. לא, אולי עד שאני אהיה בגיל 23, לא יהיו יותר מלחמות, ואני אפסיד. אל תדאג, יהיו לך עוד מלחמות. אל תלחץ. זה לאו דווקא בין 20. אפשר גם 18, גם אחר כך. אז זה כן מוזכר בתורה. אגב, הרבה דברים מוזכרים בתורה, אגב. כתוב בתורה מה זה למתת מלאכות? לא, היקש וזה. הרבה דברים. אפשר להפסיק עם הרעש. אם בדור המדבר, כל אבותינו היה צבא ולוחמים, איך אפשר להגיד שזה לא מצווה בצבא? היו במדבר לוחמים. זה לא בעיה שצריך צבא, אם היה בדור המדבר צבא, וכל אבותינו היו לוחמים. אז לא צריך ראיה. איך אפשר להגיד שזה לא מצווה ללכת לצבא? איך אפשר לומר שזה לא מצווה? זה לא מצווה. יהושע בן נון צבא. אפשר להפסיק עם הרעש. יהושע בן נון צבא, וכו' וכו'. מה הטענה של מי שאומר שזה לא מצווה? אפשר להפסיק עם הרעש. הטענה שלו, שהוא חי על הירח. מה זה טענה? איך אפשר לטעון דבר כזה? זה דברים משונים. או ביידיש, משונדיק. יש משונה ויש משונדיק. איך אפשר לטעון דברים כאלה? אלא ברור. הרב ציודה מסביר את זה. בגלל מישהו נעשינו מטומטמים. היטלר. היטלר לא רק רצח יהודים, אלא שבר אותנו נפשית לגמרי. משל למה? המלאק, אשר קרחה בדרך, יוצאים ביד רמה, קירר אותנו. איבדנו ביטחון עצמי בשואה. לא משנה, אשכנזים, ספרדים, כולנו. ואנחנו לא מעיזים לומר, הארץ הזאת שלנו, לא מעיזים. אבל אני אומר, במלחמת השחרור, חרדים הלכו למלחמה. ואלה שהיו מבוגרים הלכו למשמר האזרחי, למשמר העם. משמר העם זה כמו הגה, אבל הם עשו דברים חשובים לגביהם. חפרו תעלות וכן הלאה. לא רק שאמרו,
עם מסטיק בפתח הקולנוע. הרב ציוד היה במשמר העם, היה בגיל 50 בזמן מלחמת השחרור. היה במשמר העם. זה מילתא דפשיטא. הלכות מלכים ומלחמות. כתוב לא מלחמותיהם. זה מפחד הצנזורה. נכתוב מלחמות? מה? אתם בעד מלחמות? לא, לא, לא. אנחנו נגד מלחמות. אז מלחמותיהם. לא נכון. גם היום צריך מלחמות. שכחתי לומר, לא רק אבותינו היו אנשי מלחמות, השם איש מלחמה, והלכת בדרכיו. מה הוא איש מלחמה? עבדה איש מלחמה. בעל מלחמות מצמיח ישועות, נכון? מצמיח ישועות. וכמובן, אלה שאמרו שלא צריך, אני מכיר, המרגלים, הם חזקים, יאכלו אותנו, פחדנים. אני אבין פחדנים, 200 שנות גלות, פחדנים. מכות, התעללויות, מתו דור המדבר, קמו חבר'ה צעירים, שלא מפחדים מכלום, והלכו להילחם. חבר'ה צעירים, הדור הישן, אנשים טובים, צדיקים, חבר'ה צעירים, לא מפחדים. אפילו עושים דברים לא בסדר. תג מחיר, תג נם, תג ניצר, לא, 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 לא לעשות את זה. אם כן, זה תיקון חטא המרגלים. רש"י הראשון, אתם כבשתם ארץ שבעת עממים. אנחנו כבשנו. לא נכון. והכנעני אז בארץ. אז, רש"י, קודם לא. הכנעני היה הולך וכובש את הארץ הזאת מידו של שם. הארץ הזאת שייכת לשם, ולא לכנען, שהוא מחם. מלכי צדק, זה שם, מלך שלם, זה ירושלים. אנחנו לא כובשים, אנחנו לוקחים בחזרה. מצוות החזרת אבידה. זה לא מצווה להחזיר אבידה. אבל בוודאי, כבר הכוזרי אומר, לכן קין הרג את הבל. כי קין רצה את הארץ הזאת. מעניין. זה נכון. מלחמה, ייסורים. שלושה דברים נקנים בייסורים. ארץ תורה, ארץ ישראל, ועולם הבא. למה ייסורים? מהר"ל. כי זה מעבר למציאות. התורה מעבר למציאות, עולם הבא, וגם ארץ ישראל. זה מעבר למציאות. שכחתי מי אמר. נקנים בישורים, אבל נקנים ממש. ישורים זה שלך. מנורת המאור. כאשר יעשר איש בנו, כן, אנשים נשחק. ישורים. רב חרלפ, מעייני הישוע, ממרום וב. כל דור יש לו נקודה עיקרית. נקודה עיקרית של הדור הזה, ארץ ישראל. יישוב ארץ ישראל. בניין הארץ. נלחמה על הארץ. אגב, כשפרצה מלחמת השחרור, הרב חרלפ, שהיה ראש הישיבה, אחרי זה רב, אמר, לא ללכת לצבא, תלמיד ישיבה, לשבת וללמוד.
קרוז. רב סיודה, שהיה רם, קרוז, ללכת לצבא. וכולם הלכו. כולם הלכו. אחרי המלחמה, ישיבת מרכז הרב הייתה קצת חלשה. הלכו, לא חזרו, וזה... היה תלמיד מעניין בשביל מרכז הרב. דוד רזיאל, מפקד הלכי. האצל. הוא היה תלמיד מרכז הרב. למד בישיבה. למד בשקדנות, בעמידה, לומד, לומד, חוץ מפרט אחד מוזר, לבוש חקי. בהתחלה הוא למד בישיבת חברן, הוא אמר, זה לא בשבילי. זמן אלול בחברן, אחר כך בישיבת מרכז הרב. כל זה אני מספר בספר שלי על קורות הרב ציודה שנקרא רבינו. והרב ציודה יש לו הספד עליו. וכשהיה בתיכון, תחכמוני ישיבה תיכונית, נתנו להם עבודה לעשות על הפסל של משה רבינו של מיכלאנג'לו. לא יודע אם ראיתם את הפסל הזה. א', יש לו קרניים, כי כתוב קרן אור פניו, קרן, אז יש לו שתי בליטות במצח, קרניים. והוא כזה רחב, שרירים עצומים פה, מכנסיים קצרים, שרירים. הוא כותב בעבודה, זה לא משה רבינו. משה רבינו, הוא צדיק, הוא עדין נפש, הוא קדוש. כך כותב, לא נכון. הוא גם כזה, וגם עדין נפש. זה לא סותר. מתאים לאצל. אם כן, גם בישיבת מרכז הרב, התאמנו למלחמה. האימונים היו בשבת. אמר רב ציודה, אי אפשר בשבת. יום אחר. אמרו, אי אפשר יום אחר. האנגלים יירו. טוב, כולם בשבת, מרכז הרב ביום שישי. אחרי הצהריים, לומדים חלש וזה. הרב ציודה הסתיר בבית. אנשים מהאצל. כל זה בספר, רבינו. כמה זה עולה? עזל. אבל בישיבה יש ודאי אחד. אז מלחמה מצווה משולשת. מלחמה מילתא דפשיטא. מלחמה, קדוש ברוך הוא יש מלחמה. יש עוד אחד שיש מלחמה. המשיח. רמב"ם הלכות מלכים. פרק א', פרק י' א', הלכה ד', אחד מסימני המשיח, יש מלחמה. מלחמה. תודה על ההמחשה. בלי המחשה החבר'ה לא מבינים. המשיח, יש מלחמה. מה הצבע של הסוס של המשיח? לא יודע, לא מעניין אותי. אבל מה הצבע של בגדי המשיח? חקי. ואיש מלחמה. תלוי. מדוע אדום ללבושיך ובגדיך כדורך בגת? בגדים אדומים, מדם שישפריץ. הוא אומר, פורה הלכתי לבדי ונשיתי וכולו. הוא איש מלחמה, המשיח. קשיה. הוא איש מלחמה. אבל כתוב, וריתתו אחר ותבליתי, וחניתתם מזמרון, לא יסגר לכם. לא קשה, אמרו הגויים, שני ישעיהו. ישעיהו א', ישעיהו ב'. אחר כך מצאו עוד ישעיהו, סך הכל 11 ישעיהו. יש ישעיהו ושלום עכשיו, וריתתו אחר ותבליתי. יש ישעיהו כחניק. פורה, הלכתי לבדי, מדוע אדום ללבושך? יש גם ישעיהו דוס, שומר שבת מחללו.
אז יש 11 ישעיהו. שאלתי את ישעיהו מה אומר על זה. אמר לי, מצידי, מי ייתן כל עם השם ישעיהו? זה לא מפריע לו. כן, המשיח הוא איש מלחמה. זה אחד מהתנאים. בלי זה איך אפשר? וגם כשהוא איש מלחמה, הרמב"ם אומר, הוא יכבוש כל כדור הארץ. בלבד. ומשלום מים עד ים. יכבוש כל כדור הארץ, יעשה סדר על כדור הארץ. ייקח כל הנשק העולמי לים. וככה יהיה שלום. איך אתם חושבים יעשה שלום? ייתן הרצאות בזום על השלום? זה מזיז מישהו? לא. יכבוש כל כדור הארץ, משיח. זה איש מלחמה. ולסיום, אמר לי מישהו, איך עכשיו זה גאולה? התחלת די גאולה, הריש מלחמות. ומה ההגדרה של התחלת די גאולה? יגיד לי כבודו? לא יודע. איפה כתוב בגמרא התחלת די גאולה? כבודו? לא יודע. טוב אנשים שלא יודעים, ככה הם אובייקטיביים, לא יודעים. גמרא, מגילה, יוטט, עמוד ב', למטה. מלחמות, נמי התחלת די גאולה. מלחמות זה התחלת די גאולה. נמי, כמובן, גם בעניין הארץ. למה זה התחלת די גאולה? כי הגויים לא יכולים להרוג אותנו, אנחנו מתגוננים. זה הכל. לא זוכר. יש אחד משורר, יהודי צרפתי, שכחתי את השם, כתב שיר. אמר, הפילוסוף דקארט אמר, אני חושב, ואם כן אני קיים. הוא אומר, לא נכון, הרבה אנשים חושבים והם לא קיימים, הרגו אותם. אלא אני מתגונן. פגניני קוראים לו. פגנין, אני מתגונן, לכן אני קיים. להיות לוחם או לא להיות. ולסיום, נלתה דיבי. רעיון למאמר, לשלוח למגזין על ארץ ישראל. לא יודע. הוציאו מגזין על ארץ ישראל, ביקשו ממני מאמר. אני לא זוכר איפה שלי מאמרים. הרב מרדכי נסיון הוא יודע בעל פה כל מאמר שכתב באיזו שנה, באיזה עיפרון, בזה הכל. אז כתוב רעיון למאמר לשלוח למגזין על ארץ ישראל, אחד המאמרים הכי אהוב עליי. אם זה אהוב עליו, מי יעיז לחלוק? שיחה א', יש לך דירה 12 חדרים. יש לך שכן, שכל הזמן פולש לך בתוך הדירה כשאתה לא בבית ואתה צריך לזרוק אותו. תן לו 3 חדרים שאניח לך, אבל זה שלי. אל תהיה צודק, יהיה חכם, תן לו 3 חדרים וישארו לך 9 חדרים. מה אתה מעדיף? 12 חדרים עם הטרדה מתמדת או 9 חדרים בשקט? טוב, 9 חדרים בשקט. שיחה ב', יש לך שכן שמציג כל הזמן לאשתך.